שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על התמונה הזאת שמוצגת כרגע במסך. זוג תיירים שיושבים מול חייל צה"ל ובעצם מעבירים אותו הטרדה, מצלמים אותו בטלפון, קוראים לבקריאות גנאי, לאחר מכן מעלים את התמונה שלו לרשתות החברתיות, וזה משהו מגמתי, זה משהו שקורה בכל רחבי יהודה ושומרון. עשרות של אנרכיסטים, עשרות של תיירים היו יוצאים מדי בוקר, מצלמים את חיילי צה"ל, מעבירים אותם מסכת הטרדות ושיימינג ברשתות חברתיות. בעקבות כך, אנחנו פתחנו בפרויקט מיוחד שקוראים לו מצלמים את הצלמים, צלם את אלו שמצלמים את החיילים. היום אני רוצה לספר לכם קצת על מאחורי הקלעים של הפרויקט ולמה בעצם אנחנו עושים את כל הדבר הזה. מה זה מצלם את הצלמים? אבל לפני כן, אני רוצה לפתוח בסרטון שמראה שהאנרכיסטים לא בוחלים בשום אמצעים, וגם בזמן משבר הקורונה הם עדיין יוצאים לשטח ומעבירים את החיילים מסכת הטרדות. למרות ההנחיות, למרות המצב חירום, הם לא בוחלים בשום דבר, הם יוצאים ומטרידים את חיילי צה"ל. תראו מה זה, גם בימי הקורונה, כשכל המדינה עסוקה בלעזור לאנשים, שתי ליצנים באים להפריע לחיילי צה"ל בעבודה שלהם. זה פשוט לא יאומן. פשוט לא יאומן. אפוקליפסה, הם כאילו לא חיים באותה מדינה. פשוט לא יאומן. אפוקליפסה, נכון, הם חיים במדינה אחרת. זוג אנרכיסטים שכולנו מכירים אותם, גיא הירשפלד ואריק אשרמן מארגון תורת צדק, שגם היום נספר לכם כמה דברים עליהם, יוצאים ומטרידים את חיילי צה"ל. למרות משבר הקורונה, הם לא בוחלים בשום אמצעים, עדיין יוצאים לשטח ומטרידים את חיילי צה"ל. אז לפני שאני אראה לכם כמה סרטונים שימחישו איך המצב היה נראה לפני שפעילי אם תרצו יצאו לשטח וצילמו את האנרכיסטים, את התיירים הזרים שהטרידו את חיילי צה"ל, אני קצת אספר לכם בעצם למה התחלנו לעשות את כל הדבר הזה. תנועת אם תרצו לפני כשנה וחצי התחילה לקבל עשרות של עדויות, צילומים, קבצי וידאו וראיות של אנרכיסטים ופעילים זרים שמטרידים את לוחמי צה"ל. הסתובבנו בסיורים לחברון, סיורים לימודיים, והחיילים סיפרו לנו בעצמם על הטרדות יומיומיות שהם עוברים על ידי אנרכיסטים ופעילים זרים. בואו נראה כמה סרטונים שימחישו לכם את המצב, איך זה היה נראה באמת. בבקשה, חברון, תראו. הסרטון הזה שראיתם עכשיו הוא לא כל כך ישן, סרטון לפני שנתיים שאנחנו יכולים לראות פה איך תייר זר מגיע לחייל צה"ל, מגחך עליו, לא מקשיב לו, לא מקשיב להוראות הביטחוניות, יש חבורה שמצלמת את החייל ומעבירה אותו, במילים פשוטות, הטרדה, אבל זה לא קרה רק שם, בואו נמשיך. גדר גבול רצועת עזה, תראו איך המצב היה נראה שם. יריות ברקע, זה טבח של אזרחים, פלסטינים, על הגדר ועזה. ואלו טרוריסטים. והמפה. אנרכיסטית ישראלית, תשמעו איך היא מדברת אליה. בחורה, ילדה, שיכולה להיות הבת שלה, היא מגנה אותה, מקללת אותה, מצלמת אותה. הסרטון הזה עוד נמשך, אבל לא רציתי להעלות אתכם בעוד דברים לא ראויים שתראו, אז קיצרנו קצת את הדבר הזה. וכן, כן, חברים, זה לא קרה רק שמה. זה קרה גם בבקעת הירדן, זה קרה גם בבנימין, וזה קרה גם בעוד נקודות רבות ביהודה ושומרון. ואז כמו שאמרתי לכם, פעילי אם תרצו התחילו להיכנס לתמונה. הבנו שאם אנחנו נצא לשטח עם הפלאפונים האישיים שלנו ונשלח גם את המתנדבים שלנו, והם יעמדו מול כל הרוע הזה ויצלמו את האנשים האלה שמטרידים את לוחמי צה"ל, כנראה הדברים יראו קצת אחרת. בואו נראה איך זה קרה באמת. שלופים כולם כלפי החיילים פה באמצע מחסום ביטחוני שמנסים להבטח. All of your faces will go to the authorities, I promise you. I promise you.
I promise you. It's not right. I promise you. Talk in the language Hebrew. I will talk Hebrew. אני אדבר עברית. זאת השפה של אבות אבותיי, ואני נמצא פה בחברון. אתם לא מפה. אתם לא צריכים לבוא לחיילים. You don't talk to soldiers with five cameras on. Okay? Okay? I'm not you. I'm not tourist. I live here. If you will try to harass the soldiers, I will protect them. Okay? עכשיו כולכם יכולים לראות מה קורה, תראו את המצלמות שלופות, כולם פה מצלמים, מגיעים פה לחיילים, מנסים להפריע להם בעבודה. Why do you disturb? Why do you disturb the soldiers here? You can go away. Okay, go away. כמו שראיתם פה עכשיו, קבוצת תיירים הגיעה להפריע פה לחיילים, לצלם אותם מקרוב, לתעד אותם. אנחנו לא ניתן לחיילים שלנו, למגבניקים, לעמוד מול התיירים במסווה האלה עם 1,000 מצלמות מקצועיות ולספר לנו מעשיות ולהטריד אותם, לסכן להם את החיים, להפריע להם לעבוד ולסכן להם את החיים. נכון חברים, אז זה בחברון, אותו סרטון שראיתם קודם שחייל צהל עבר התרדה, הפעם החברים שלו מאירופה ניסו לשחזר את המעשה, אבל זה לא קרה בעקבות פעיל שלנו שיצא עם הפלאפון וצילם אותם, לא נתן להם לצלם, פשוט מאוד, העמיד מצלמה מולם ואמר להם את האמת, לכו מכאן, אל תטרידו את לוחמי צהל. זה קרה רק בחברון? ממש לא. בואו נראה, בקעת הירדן, איפה שלא מזמן ראיתם את הסרטונים שאנחנו העברנו שם עם כל האנרכיסטים שהטרידו את חיילי צהל. לעשות כרגע, הנה אתם יכולים לראות איך הוא הולך לצלם, איך הוא מצלם עכשיו את החיילים, אתה לא תצלם את החיילים, אתה לא תצלם את החיילים, אני אפריע לך לצלם, אתה לא תצלם את החיילים, אני אצלם, גיא אנחנו פה כדי לעצור אותך מזה, אתה לא תצלם את החיילים, בבקשה תראו, תתעדו, יופי אריק מתעד, תתעד אריק, תתעד, אני לא מתעד חיילים, אני מתעד מריונטות, בבקשה, אתם יכולים לראות, אתם יכולים לראות איך הוא מנסה, איך הוא מנסה לצלם את חיילי צה"ל, אחרי זה הוא מעלה את זה לרשת, אחרי זה הוא מעלה את זה לרשת. למה אתה מצלם אותי אבל גיא? למה אתה מצלם את החייל? למה אתה מצלם אותו? מה אני אגיד לך בדיוק למה? למה אתה מצלם אותו? כי אנחנו אוספים עדויות. אתה רוצה שנעזור לך. וכמו שראית, כשהזבל הזה לא היה פה, אה, לא העלית? תכנס לפייסבוק שלו, אתה תראה כמה פעמים הבן אדם הזה מעלה אתכם. אתה היית איתי, אני אגיד לך בדיוק מתי אני מעלה. כשאתם עובדים כמריונטות שלהם, כן? זה חלק מה... אתה חושב שזה כל יום אבל. לא, היו פה ימים שבאתם ו... תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש להעלות... אתה לא מתבייש להעלות את התמונות של החיילים? אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אתם יכולים לראות פה את הקבוצת האנרכיסטים שהוא הביא? הנה, הירשפלד כרגע מצלם את החיילים, אתם יכולים לראות. זה מה שהוא עושה. היה שקט ואז הם החליטו לעשות פה... אבל למה אתה מצלם? למה אתה מצלם את חיילי צהל? מה הבעיה שלך? כי זה העבודה שלי והחובה שלי לתעד כל מה שקורה כאן. כן? ומאיפה אתה מקבל משכורת? מי המעסיק שלך? עמותת תורת צדק. שמה היא צריכה לעשות? לצלם חיילים? לא, אני צריך לשמור שאתם לא מפריעים לרועי צאן. לא, אבל למה אתה מצלם חיילים? מה, איך זה נכנס? אני מצלם כל מה שקורה כאן. איך זה נכנס לצלם חיילים ולעזור אותם לרשתות חברתיות? כי אני מתעד כל מה שקורה כאן, שאם זה יגיד לבית משפט או כל דבר אחר, שכולם ידעו בדיוק מה שהיה כאן. ולצלם חיילים זה העבודה שלך, אתה אומר, במילים אחרות. גם לתעד... גם לתעד חיילים, בבקשה. הנה, חברים, אתם יכולים לשמוע בלייב מה הם אומרים, המהות שלהם פה זה להגיע לכאן ולצלם את חיילי צה"ל. מה פסול בזה? מה פסול בלתעד את חיילי צה"ל? קודם כל, אתה גורם לכך שמקיילים אותם ברשת החברתיות, שהם מאוימים, אתה חושף את הפנים שלהם. זה דבר ראשון. דבר שני, מה שאתה עושה פה זה רדיפת יהודים, נכון? זה הדבר השני. דבר שלישי, אתה אוטו אנטישמי שרודף אחרי חיילי צה"ל ורודף אחרי מתיישבים יהודים. זה שקר? זה שקר שאתה רודף פה אחרי יהודים? זה שקר שאתה רודף... אתה יודע איפה אתה רב? לא כאן. אתה יכול לנסוע מפה, להיות רב במקום אחר. גיא הירשפלד, מארגון תורת צדק, ראו שאמרתי לכם שאני אספר לכם עוד מעט, וזה לא קרה רק שם, עשינו את זה בעוד ועוד נקודות. אתם יכולים לראות בסרטון מגדר גבול רצועת עזה, שהכנסנו לשם בחור שלנו שיצלם מבפנים, איך הדברים באמת נראים ומה הם עושים שם. אתם יכולים לראות.
הדבר הכי חשוב שצריך לזכור זה זכות השתיקה. לשמוע על זכות השתיקה. לא חשוב מה, לא לדבר עם אף אחד על מה שהיה. זכות השתיקה לא מתחילה רק במעצר, זכות השתיקה מתחילה ברגע שלקחו אתכם. זאת אומרת, אם אתם יושבים ברכב משטרה ואתם נמצאים מישהו מההפגנה, אל תדברו על ההפגנה, אל תדברו על מה שהיה שם. אם מראים לכם תמונות שלכם, וידאו שלכם בהפגנה ואומרים, הנה זה אתם, אתם עדיין שומעים על זכות השתיקה. תבואו לכם, אתם לא יודעים שזה אתם, שומעים על זכות השתיקה. תראו את הפעילי שמאל קיצוני המטורללים האלה שהגיעו היום. קריאה, באת היום לתקוף חיילים? באת היום לתקוף חיילים? למה את קוראת לו אידיוט? לא. למה לא יכולה לראות? ככה את יכולה לראות. הנה, כמו שאתם יכולים לראות. אל תגידי לי לא. אין בעיה, אין לדבר עכשיו. יש פה סכנה של חיים, יש פה סכנה של סטיפה. אל תיגע בי. Look at their faces. Look at those people came here holding flags of the PLO. Came here close to the border when Hamas are rioting, trying to kill innocent civilians. Every weekend, and those guys came in support of the people rioting at the border. Hey, tell me, lady, what about the Jewish children killed by Hamas, huh? אוקיי, חברים, אז כן, שמעתם נכון איך הם מעבירים תדרוכים, מה קורה אם עוצרים אותך, איך תשמור על זכות השתיקה, ואיך בעצם במילים פשוטות תמשיך להטריד את לוחמי צהל. זה קורה מול גדר גבול רצועת עזה, איפה שיש לנו שני בנים לוחמים שנמצאים שם, שהגופות שלהם עדיין נמצאים שם בשבי. הדברים האלה, האנשים האלה, לא בוחלים בשום אמצעים. הם העבירו את החיילים מסכת של הטרדות יומיומיות בשטח, קראו להם בקריאות גנאי, העלו את התמונות שלהם לרשתות החברתיות, שם החברים שלהם מאירופה קראו להם בקריאות גנאי יותר ויותר ויותר לא ראויות שיקראו ככה לחיילי צהל. אז כן חברים, הדברים האלה קרו בכל רחבי יהודה ושומרון. אנחנו יצאנו לשטח עם עשרות פעילים שלנו, צילמנו את האנרכיסטים, צילמנו את התיירים הזרים, וגם כן הצלחנו להרחיק אותם, הצלחנו להגיע להמון המון הישגים שאני אספר לכם בסוף המצגת. אבל כדי להמחיש לכם איך הדברים האלה באמת עבדו, בואו נראה לכם דוגמה מוחשית וחיה כיצד פרויקט מצלמים את הצלמים הוא אפקטיבי והוא הצליח לגרום לרעים לסוג אחורה. בוקר אור צופים יקרים ויקרות שלנו, אנחנו פה נמצאים פה סמוך לחוות מלאכי השלום, איפה שהגענו תמיד. כיום הגיעו לפה כמה אנרכיסטים חדשים יחד עם שתי פעילות מארגון EIPPI שהגיעו להטריד ולהשמיץ את חיילי צה"ל. יש פה כמה חיילים שהם עומדים, מצלמים אותם ללא הפסקה. הנה, אתם יכולים לראות, הנה, עכשיו היא ממשיכה להוציא את המצלמה, שתי הפעילות של EIPPI. Don't picture, okay? Don't picture. Don't picture. You picture the soldier? No. You don't picture the soldier. את לא תצלמי מה שאת רוצה. ממש לא. לא תצלמי מה שאת רוצה. זה לא יקרה, לא פה. את לא תצלמי את חיילי צהל. You and you. אתם לא תצלמו את חיילי צהל. את מבינות? היא אומרת לי שהיא תצלם את מה שהיא רוצה. אתה מגיע לכאן להטריד את החיילים, אל תשקר. אתה מגיע לכאן, אתה מביא איתך את הבנות האלה כדי להטריד את החיילים, אל תשקר. אתה לא מגיע לפה לטיול בוקר. אתה לא מגיע לפה לטיול בוקר, אתה מקבל כסף על זה, אל תשקר. תלך הביתה, תלך. כשאתה הולך אין פה שום חיכוך. בבקשה. נגיד שהיום זה יתקפל. מרחיקים מפה עכשיו את האנרכיסטים, גרשים אותם חזרה הביתה שלהם. כל הכבוד, חבר'ה. הנה, אתם יכולים לראות איך היא ממשיכה לצלם את הפנים המאוסות שלהם בחיוך. יאללה, לך הביתה, לך. אז כמו שראיתם נכון, זוג פעילות מארגון EIPPI, ארגון של תוכנית הכנסיות העולמית שמאומן על ידי גרמניה, שוודיה ועוד מדינות אירופאיות רבות, הגיעו לצלם את חיילי צה"ל, ואנחנו עמדנו מולם, אנחנו צילמנו אותם, ואנחנו אמרנו להם, בנות, לכו אחורה, אל תצלמו את חיילי צה"ל, אל תצלמו את חיילי צה"ל, במילים הפשוטות. כמה היה אפקטיבי כל הסרטון הזה? בבקשה, בואו נראה. דברים שהם עצמם כתבו בבלוג ואני מקריא לכם. אחר כך ישבנו עם פעילי תאיוש באוהל של הבדואי. הם, פעילי תאיוש, העלו סרטונים שלהם מהשטח לפייסבוק. הם גילו שאם תרצו כבר העלו לייב לפייסבוק שלהם. אחרי 30 דקות הם קיבלו אלפי לייקים. זה מאוד מטריד לחשוב שכל כך הרבה אנשים ראו בלייב שהם הפיצו נגדנו.
זה מראה עד כמה קמפיין הדיגיטל של אם תרצו אפקטיבי והורס לנו את המוניטין. חברים, את הדברים האלה לא אני אמרתי ולא האנרכיסטים הישראלים אמרו. את הדברים האלה כתבו פעילי EIPPI, פעילים זרים של תוכנית הכנסיות העולמית בבלוג שלהם, בבלוג הרשמי של EIPPI, של תוכנית הכנסיות העולמית. אנחנו מראים כמה הדבר הזה הוא אפקטיבי. בסופו של דבר המצלמה והלייב בפייסבוק והלייקים ועשרות שיתופים ועשרות תגובות שלכם שאתם בעצמכם צפיתם ושיתפתם, הדברים האלה עזרו להרחיק אותם. למחרת תהיו בטוחים שתי הבנות האלה לא הגיעו. אז אחרי שראינו את הדבר הזה ואחרי שראינו כמה הקמפיין של המצלמות שלנו אפקטיבי, בואו ננסה להבין מה בעצם קורה כאן. מה האינטרס של פעיל זר מאיטליה או מה האינטרס של פעיל ישראלי מתל אביב או ממבשרת ציון או פעיל זר מארצות הברית להגיע ולצלם את חייל צהל? מה יוצא לו מכאן? אז בבקשה, בואו נראה את השקף הזה. כמו שאתם יכולים לראות, גלגל השנאה. הם מזינים אחד את השני. זה נקרא גלגל השנאה. מדינות אירופאיות משלמות מיליוני דולרים, מיליוני יורו לארגונים זרים. הארגונים הזרים מעבירים את זה לאנרכיסטים, מעבירים את זה לפעילים זרים, מעבירים את זה לישראלים שהם בעצמם שולחים להם את התמונות, שולחים להם את העדויות, וכך בעצם יוצר מנגנון ההסתה ומנגנון אנטישמי נגד מדינת ישראל. כל ההחלטות שאתם רואים באום, כל ה-BDS שאתם רואים בחול וגם בארץ, כל הגינויים על ידי האיחוד האירופי ועל ידי חבר האומות המאוחדות, קוראים מהדברים הללו, מהתמונה שהם שולחים. לא פעם ולא פעמיים האנרכיסטים בעצמם, גיא הירשפלד אמר לי, בעיניים שלי, הוא אמר לי את זה. אני שולח את החומרים לאג. אני רוצה שישפטו את החיילים בבית דין הבינלאומי, ככה הם אומרים לנו, ככה הם אומרים לפעילים שלנו, וזה מה שהם רוצים, ופה אנחנו יכולים לראות את גלגל השנאה. הם בעצם החיילי שטח, הצבא של האיחוד האירופי שיורד לכאן, ומשקר ומסלף עדויות, מטריד את לוחמי צהל, מעביר אותם באמת עינויים של שיימינג. אני יכול לומר לכם על חיילים שכיום, אחרי שהם השתחררו מהצבא, הם טובים בגין לשון הרע את האנרכיסטים הישראלים שהעבירו את המסכת הטרדות. הדברים האלה הפריעו להם עד כדי כך, לראות תמונה של חיילת תמימה שלא עשתה שום דבר לאף אחד, וקוראים לה בשמות של קריאות של נאצית וקלגסית וכל מיני קריאות גנאי כאלה, זה דברים שלא אמורים להיות כמובן. וכל זה, אני מזכיר לכם שוב, אתם יכולים לראות ממומן על ידי מדינות אירופאיות, האיחוד האירופי, והם מעבירים את זה לפעילים הזרים, שהם מעבירים להם עדויות שקריות ותמונות שקריות, ממש חג גדיה של האנרכיסטים ושל האירופאים. אז אחרי שאמרתי לכם פחות או יותר כיצד הדברים האלה עובדים, איך התחלנו ואיך אנחנו ממשיכים להתעסק בזה כמובן, בואו נספור קצת כמה הישגים קטנים שהגענו אליהם. כמובן שזה לא הכל, יכלנו למנות ולמנות ולמנות, אבל מפת הזמן אנחנו לא עושים את זה. אז כן, הרחקנו את סוכנות טיף ואת סוכנות EIPPI מחברון וגם מבקעת הירדן, פעילות אנרכיסטים בגבול עזה נעלמה כליל. מה? זה דבר שהוא היה עזוי לחלוטין, אנרכיסטים ופעילים זרים שהיו מגיעים בימי שישי נגד צעדות השיבה ומפגינים וקוראים לפלסטינים ולעזתים לכנס פנימה לתוך מדינת ישראל. החקנו מאות תיירי BDS מחיילי צהל, בעיקר מחברון ואזור בנימין. כיום העיר חברון שקטה. תלונות שלנו למשטרת ישראל הרחיקו פעילי שמאל קיצונים יהודה ושומרון. אחרי שהאנרכיסטים האלו חשבו שהם ינצחו אותנו בבית משפט, הם תבעו אותנו, ניצחנו אותם גם שם. הכשרנו עשרות מתיישבים ביהודה ושומרון ובבקעת הירדן לצלם מקצועית את האנרכיסטים להרחיק אותם. כן, כן, מה שאתם שומעים נכון, חוואים מיהודה ושומרון יצאו בעצם מדי בוקר המצלמה שלהם וצילמו חזרה את האנרכיסטים. הם העבירו לנו את התמונות, אנחנו העלינו את זה לרשתות החברתיות, ושם בזכות השיתופים שלכם, בזכות התנועה שלכם, הצלחנו להרחיק אותם. בעקבות הפעילות שלנו גם שר הביטחון נפתלי בנט קרא לגורמי הביטחון להוציא צו הרחקה נגד אנרכיסטים מיהודה ושומרון כמו יונתן פולק ועוד רבים מהם, ועוד כל מיני דברים רבים שאני באמת לא יכול לספר לכם, כי זה יכול להזיק לפרויקט עצמו, דברים שאנחנו עושים מתחת לשטיח שהאוזן לא צריכה לשמוע עליהם. אז כן חברים, אז הפרויקט הזה באמת עוזר לנו, באמת עוזר לעם ישראל, ובאמת עוזר לחיילי צהל לנצח את כל הדבר הזה שקוראים לו הטרדות על ידי אנרכיסטים ופעילים זרים. פרויקט מצלמים את הצלמים, אבל אל תשכחו, זה רק חלק קטן מאוד פרויקטים של תנועת אם תרצו, כמו הסיורים, כמו הפאנלים והרצאות, סניפים, תאים, אגפי מחקר, דוברות ותקשורת, קשרי ציבור, ולכן אנחנו צריכים את העזרה שלכם. ואיך אתם יכולים לעזור לנו?
דבר ראשון, אתם יכולים באמת לתרום לנו להמשיך לעשות את הפרויקט הזה, לקנות עוד מצלמות, לקנות עוד ציוד, להמשיך ולהפיק יתרונות רבים למען עם ישראל ולמען חיילי צה"ל, ולהפסיק את המסכת הטרדות האלה נגד החיילים ונגד המתיישבים היהודים. הדבר השני שאתם יכולים לעזור, וזה עוזר, כן, תתפלו, תנו לייק, תנו שיתוף לדברים שאנחנו עושים. התנועה וההפצה בניו מדיה וברשת, ששם זה הזירה הציבורית היום שהדברים קורים ומתכנסים, עוזרת לנו לנצח את הרעים, עוזרת לנו להחדיר תודעה לאלה שחושבים שהדברים האלה טובים. תודה רבה חברים, תמשיכו, אנחנו אוהבים אתכם.